שוקי, שלום. שלום, מעניינים. התהפכת, את לא יכולה לסיים את ההיפוך שלך? נשכבת על רונצ'וק, תני לי יד. בואי, יופי, כל הכבוד. ורונצ'וק, נו, רונצ'וק, את רוצה לעשות סיבוב? רוצה לעשות סיבוב? תראה מה קרה. יו-יו נעלך. מה את עושה לרון? מה את עושה לרון? מה את עושה לרון? אני יכול להוריד את הבלון. מה את עושה לרונצ'וק? לאושר, מה את עושה לאושר? אני כן. מלטפת לה את השיער? כן. וולי, אולי כדאי שאתה תעזור ליו-יו לתפוס את הבלון? וולי גדול. אושר בשלב שהיא כל דבר רוצה, אז היא מתקרבת ומתקרבת, אבל אני אתרחק ממנה. בשלב שכל דבר מעניין אותה, כל דבר היא רוצה, נכון אשריקי? הבלון של יו-יו עף למעלה. וולי מנסה לתפוס מה אושר, את רוצה את המצלמה? כן, את רוצה את המצלמה או אשריקי? כן, בוביצ'קה. אני גדול. אני מגיע.